מיקלגו מיינקראפט, מיקלגו מיינקראפט, מיקלגו מיינקראפט, מיקלגו מיינקראפט, מיקלגו מיינקראפט, מיקלגו מיינקראפט. שלום חברים, והיום אנחנו בספיישל 600 צפיות. תודה לכל הצופים והצופות שצפיתם בערוץ מיקלגו מיינקראפט ועזרתם לי להגיע ל-600 צפיות. אז תודה לכל הצופים והצופות. תנו לייק וסאב תמיד. זה לא סוף הסרטון כי חכו שנייה. ועוד מעט זה אולי יהיה העולם שאני אעשה בו את איך קוראים לזה, את העונה השנייה של עולם של סדרת הפיצוצים שלי. אז בואו תסתכלו, או שאני לא אעשה את זה, אני אעשה את זה בעולם אחר. אני אעשה את זה בסוף בעולם אחר, את הסדרת פיצוצים. אופסית, שנייה, בטעות התבלבלתי. זה תודה לכל הצופים והצופות שעזרתם לי להגיע ל-600 צפיות. תודה לכולכם, תודה רק לכם. אני בסוף אעשה את המיקמק בסרטון אחר כי זה ואני חייב להגיד, אולי יהיה קצת הפסקה די גדולה עם המיקמק, כאילו מתחיל, אני לא שאני אעזוב כאילו, אבל אני לא אמסור את המיקמק שלי אם אני אעזוב את המיקמק. פשוט לא כל כך, כאילו אין ממש הרבה לעשות, אז אני די ממש לא הרבה משחק. אבל אז תודה לכל הצופים והצופות שצפיתם בערוץ מיקלגו מיינקראפט. אז תנו לייק וסאב ותמשיכו לצפות, ותמיד שתמשיכו לצפות ותספרו לחברים על הסרטונים שלי, ויאללה ביי.